אבל הגיע הזמן שמישהו ינענע את העץ הזה שנקרא הפרקליטות ובכל מערכת. לסגנון יש משמעות אדירה. אני מסכים איתך, ובכל זאת קם פה שלטון שלא מונה ולא נבחר, הוא שלטון בזכות עצמו, והוא שולט בזכות מושגים שהוא טבע, כמו האדם הסביר וכל מיני עניינים כאלה. זה נכון. אני שמעתי, יצא לי פשוט אתמול, נסעתי לירושלים ונחלתי במקרה על פודקאסט משפטי של עורכי דין משעממים מהגיהנום, מהגיהנום, אבל הם דיברו על איך נוצר המצב שבו אנחנו נמצאים כעת, שבו המערכת המשפטית לא מבקרת את עצמה וחושבת שהיא המציאה את העולם וכו' וכו', והכל בנוי על שקר של אהרון ברק, ששיקר בקשר לוועדת, מסקנות ועדת אגרנט, לא של יום הכיפורים, אלא בשנת 62. הייתה ועדת אגרנט שדנה בתפקיד היועץ המשפטי לממשלה. מכירה את הנושא? והדוח הזה הוא לא מפורסם, כי אז זה לא היה אינטרנט וכו' וכו', כמעט לא קראו אותו. ושם אמרה הוועדה שהממשלה, שהיועץ המשפטי לממשלה נותן עצות לממשלה, אבל אם היא רוצה לעשות משהו אחר, זו זכותה. ואהרון ברק שיקר במודע ואמר ההפך, וקבע ההפך במאמר אחד ובספר אחד וכו', והוא אמר לא. שמה שנאמר שם במערכת זה שהיועץ המשפטי לממשלה הוא הריבון, שהוא החוק והממשלה חייבת לציית לה. אבל אבריב, אז... ועל השקר הזה בנוי כל המבנה העצום הזה של שומרי הסף, שלא ברור מפני מי הם מגינים ועל מה הם מגינים ומי מינה אותם ומה האג'נדה שלהם. כל מה שאתה אומר נכון, רק שהזמן להוריד לפרקליטות לא פטיש, פטיש על הראש היה כשביטלו את המינוי של גרסטל ולא לפני שמגישים כתב אישום נגד נתניהו. אז ברור שיש פה שני אינטרסים שהם... ולא אוחנה. רגע, למה אתה אומר...